סייעתא דשמיא, פשוט. הבית שלי עומד לפני פירוק טוטלי. גדלתי בבית לא קל עם אלימות מילולית ופיזית, שמרחת. כנראה שזה השתרש בי, ומאז שהתחתנתי, גם אני התנהגתי עם אשתי בברוטליות. אשתי הבליגה הרבה פעמים, אבל במריבה האחרונה שהייתה לנו, היא הודיעה לי שהיא החליטה להתגרש מבלי לתת לי הזדמנות נוספת. אתה רוצה שהוא מרביץ לה, שהיא מרחת. הוא מרביץ לה, מה? מותר לקלל את האישה? מותר להרביץ את האישה? איפה הגענו? שם ירחם ויציל. אני באמת רוצה להשתנות ולשנות המידות הרעות שלי ולהיות אבא או בעל ראוי, אבל כפי שכתבתי, זו התנהגות שהשתרשה בי מהבית שלי וקשה לי מאוד מאוד לשנות אותה. בבקשה, תעזור לי, כי אני לא רוצה שהבית שלנו יתפרק. קודם כל, ככה זו התשובה. אתה מוכרח לדעת שהבחירה בידי האדם, או להיות טוב או להיות רע ואיש בליעל. כמו שאמרו רבותינו ז"ל בכתב מורן חלק ב' סימן ק"י, לאיש אחד ששאל אותו כיצד הוא הבחירה, השיב לו בפשיטות שהבחירה היא ביד האדם בפשיטות. כל אדם יש בחירה. אם רוצה, עושה, ואם אינו רוצה, אינו עושה. כותב הרבי מלובביץ', הרב כהן מביא אותו. כל הדברים והחפצים שצריך להיות לאדם, אין בחירה. צריך להיות לך בית, צריך להיות לך קרוון, צריך להיות לך אישה, צריך להיות לך זה, צריך להיות לך... אבל כשאתה מקבל בית, הבחירה מה תעשה בתוך הבית, מה תעשה עם הכלים שנתנו לך מראש. הבנו מה אני אומר? הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. מה תכניס לבית? איזה יראת שמיים תכניס לבית או לא? זה הבחירה שלנו. זאת אומרת, כל הדברים שנקנים, רכב, בית, סלונים, זה הכל כבר נקבע בששת ימי בראשית, לפני שנולדת. הכל. אבל הבחירה, מה תעשה עם הכלים האלה, זה הבחירה. הבנו? יש בחירה לכל אדם. לעשות עם זה, להדליק נר, לכבוד שבת, או להדליק נר, לשרוף בתים. לקחת פלאפון, לדבר לשון הרע, או לעשות לצורך עבודה, או לצורך שאלות הלכתיות. אז כל אחד, הפלאפון כבר יגיע לחמשת ימי בראשית. המכונית תגיע לחמשת ימי בראשית. אבל השאלה מה אתה עושה בתוך התחולה, מה אתה עושה בתוך הכלי הזה שהשם יביא לך. הבנו רגע את הנקודה, זה חשוב. וכתב מורנו נטל, רשמתי זאת כי הוא נצרך מאוד, כי כמה בני אדם נבוכים בזה מאוד מחמת שהם מורגלים במעשיהם בדרכיהם מנעוריהם מאוד, על כן נדמה להם שאין להם בחירה חס שלום. אדם מורגל מקטנות לעשות איזה משהו, אז הוא אומר אין לי בחירה, זה לא ממני, זה אני כבר מוטבע. ואינם יכולים לשנות מעשיהם, ככה אומר רבנו נתן, ככה הם אומרים. אבל באמת אינו כן, כי בוודאי יש לכל אדם בחירה תמיד על כל דבר, כמו שהוא רוצה הוא עושה, ואהבן הדברים מאוד. אז יש לבחירה. עכשיו, ולכן מי חייב לך שאתה איש בלי יעל? הוא כותב לו, ורק רב עם אשתך ויורד לחייה, ועושה עליה כל מיני ביקורות, ואתה אדם עליל מילולית ופיזית, ושבאמת אתה צריך להתאשפס בבית חולים לחולי נפש. כי הכעסן והרוצח המופרע ואיש בלי על מקומו שם. מה שאנחנו קוראים, זה המורש לא פחד מאף אחד, רק שתדעו, המורש שאמר משהו, נתן, אמרת האמת, כתבת מכתב, שלא תחשוב שהוא מתחנף אליך שאתה רוצה. הוא אומר לך את האמת, זה לא תגור מפני איש. ולכן הבחירה בידך, אם אתה רוצה באמת להשתנות, ולהיות איש טוב ולחיות חיים נעימים, אז אתה צריך לשמור עצמך מכעס ורציחה. כי ככה מרוחמנו הקדושים שבת קופי עמוד ב', המקרע בגדיו בחמתו והמשבר כליו בחמתו והמפזר באותיו, מעותיו בחמתו, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. הוא משבר כלים באכזריות, בכעס, אה? בחמתו. כן. ושכך הוא מונותו של יצר הרע. היום אומר לו עשה כך, ולמחר אומר לו עשה כך עד שעובד עבודה זרה. והולך ועובד, כי המאמין האמיתי שמאמין שדבר גדול ודבר קטן לא נעשה מעצמו, אלא בהשגחת המעציל העליון, הוא אף פעם לא יהיה בכעס. ואם הוא בכעס, סימן שלא מאמין בו יתברך שהוא נמצא ואין בלעדיו נמצא. אתה כועס? סימן שאתה לא מאמין בקודש הבריחו, שהביא לך את המקרה הזה. אז תגיד, מה לא יכעס על הילדים? מה לא? כן, אתה יכול. אבל לעשות את עצמך כועס. עד כאן איזה לחצי, עד כאן איזה... זה, הכעס גם מביא מחלות, רק שתדעו. כל כעס מביא מחלות, כן?
ואם הוא בכעס, סימן שלא מאמין בו יתברך שהוא נמצא ואין מילדיו נמצא. שמעתי היום שתיים מתווכחים על הבחירות, יש עוד פעם בחירות? כן, חדש. השם ישמור. אז השתיים רבים ורבים ובוא ואיזה ריב. לא הסכים על חוק הדיור. אז אחרי הם עומדים לידי ואומרים לי, כבוד הרב, אתה לא אומר על זה משהו? אמרתי לו, אני לא יודע, אני עכשיו, בוא נגיד לך מה אני אומר במוח. דע כי הידי תורה אני קבלים קורא תפילות וכל בגלל שם ישראל. מה נכבד לי אני מה יהיה? חצי מיליארד עולה למדינה, חצי מיליארד. ואם הוא בכעס, סימן שלא מאמין בו יתברך שהוא נמצא ונבל ידיו נמצא. והכל ממנו יתברך. לכן כפי הכעס כן דוחה את השכינה ממנו. ואמרו חמנו הקדושים פסחים סמך וו עמוד ב' כל אדם שכועס עם חכם וחוכמתו מסתלקת ממנו. ואמרו נדרים בנדרים בכף ב' כל הכועס אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. הוא מוסיף טיפשות על טיפשותו. וזה טירוף הדעת פשוט, פשוטו כמשמעו, כי הכעסה מאבד הדעת והשכל שלו לגמרי, עד שלא מסוגל לחשוב ישר. ואמרו חמנו הקדושים בזוהר בנון ח' לא יהיה בך אל זר, שלא תהיה נוח לכעוס, כי זה עבודה זרה ממש, כי הוא דוחה את הקדוש ברוך הוא ממנו. ודע לך שמידת הכעס והרציחה באה לאדם על ידי שהוא פגום ביותר בפגם הברית, הוצאת זר על בטלה, שזה מביא את האדם להיות בכעס ורציחה. כי על ידי כעס יכולים להכיר את האדם, ורבנו זל אמר בשיחות הר"ן סימן קפ"ד, על ידי החותם יכולים להכיר את הנואף. אדם כעסן הוא נואף, גם שהוא כל הזמן כועס, כי באמת מובא בדבריו בשיחות הר"ן סימן רמ"ט על הפסוק ויהי ער רע בעיני השם. למה כתוב, למה לא כתוב רשע אלא רע? אלא מי שעובר על החטא המגונה של הוצאת זר על בטלה והוא נואף, על ידי זה הוא תמיד בכעס שנקרא רע, לשון בייס, והוא תמיד עצבני, וזה מה שכתוב בזוהר. איך? הברית נקרא, הוצאת זר על בטלה. כן, גם הברית. או לבוא אישה, או שם בשבחה. לא, גם. זר על בטלה. כן, אבל לא, הרבן אומר, זה במקרה, מה אתה עושה? לא ב... כן. כל הכלל, אין. אומר רק מה שכתוב בזוהר בנסו, אנחנו מסיימים קוף למד זין, בחותמה השתמודה הפרצופה, לפי החותם. מה זה החוטף? הכעס. האדם כועס, תדע שהפרצוף שלו ישתנה. על ידי החוטם מכירים את הפרצוף האדם, והחותמה את פרשה מילה, הכתיב עלה השן באפו. זה מדובר על כעס. היינו דרך האף בא הכעס והרציחה. לכן על ידי הכעס של האדם מכירים את כל האדם, והוא מגלה את כל עניינו, והעבר שלו. לכן צריכים לשמור מאוד מאוד לא להיות בכעס ובעצבים, כי את קלונו הוא מגלה ברבים. לכן אם אתה רוצה להיות איש טוב ובעל טוב, אתה צריך לעבוד על עצמך, לעקור ממך את אהבת הניאוף. זה הבעיה שלך, אומר לו המורש. אתה צריך לעקור את אהבת הניאוף, אם ממילא אתה לא תיכעס. כל העניין שלך זה ניאוף. תתפלל. לעקור. ודע לך שהכל תלוי בך, כי הבחירה בעדך, כמובן, מאחל לו בהצלחה וכולי וכולי. אז זה הדרך חזק וברור.